ב-8/10/2023, מבצע איסוף תרומות לחיילי צה"ל בבית העם. פתחנו את המבצע, התחלנו בשעה 4 היום, ומחר גם הולכים לעשות מ-8 עד 8 בערב. עכשיו אתם תסתכלו על בפרק זמן של כמעט שעתיים מה קורה פה. אנחנו נכנסים לבית העם. המדפים בסופרים כמעט תרוקנו, הכל פה. פחות משעתיים כמעט, נאספו פה יותר מ-500 חבילות נכון להיום. זה עדיין פתוח למחר, 8 עד 8, אין עליך בית ג'ן. נארזו כבר בקרטונים, כבר יותר מ-20-30 קרטונים גם עובדים. כולם פה עובדים. לא, יש חיילות שם, יש חיילות. זה המצב, נכון לעכשיו, שעה 18, שעתיים אחרי פתיחת המבצע התרמה מהיום. 8/10/2023, התרמה לחיילי וחיילות צה"ל מתושבי בית ג'ן באהבה. אין עליך בית ג'ן.